קוראים לי אבישי אדרי, אני נולדתי בקריית שמונה ב-1985, אני היום בן 38. גדלתי שם עד שהתגייסתי, שירתתי באיסוף קרבי, יחידה שנקראת זיקית בגזרת יהודה ושומרון. יצאתי לקצונה, הייתי בתפקיד מפקד צוות, אחר כך שירתתי כסמ"פ בקורס מקים, ואז שירתתי כמפקד פלגה ביחידה. בתור מפקד צוות השתתפתי במלחמת לבנון השנייה, אבל מעבר לזה רוב הפעילות המבצעית שלי הייתה ביהודה ושומרון. סיימתי את השירות, יצאתי לטייל, טיילתי באפריקה 9 חודשים, כשחזרתי התחלתי ללמוד באוניברסיטת בן גוריון, השלמתי שם דוקטורט, תואר ראשון במדעי החיים, תואר שני בווירולוגיה ותואר שלישי דוקטורט באימונולוגיה. בשנת 2015 התחתנתי עם אשתי ברית ועברנו לגור בקיבוץ נחל עוז. עד אז גרנו בפרויקט ביישוב אשלים, בפרויקט שנקרא איילים, איזשהו פרויקט חברתי כזה שמגורים בתוך איזו קהילה, וזה מאוד מצא חן בינינו הסגנון חיים הזה, וככה חיפשנו ומצאנו את נחל עוז בגלל הקהילה. הרגשנו שיש גם איזושהי משימה לאומית במגורים שם, זה היה שנה אחרי צוק איתן, וידענו שיש איזושהי תנועה החוצה וגם במקביל תנועה פנימה ליישובים האלה של העוטף, ורצינו להיות חלק מזה, ובאמת זה מה שעשינו, הצטרפנו. היום אני עובד בחברה שנקראת גמידה סל, בתפקיד מנהל פרויקט בכיר, בפרויקט שבעצם מיועד לייצר תאים מהונדסים לטיפול בסוגים מסוימים של סרטן, סרטנים המטולוגיים מסוג מאוד מסוים. זהו, יש לי 4 ילדים, יש לי את נגב בת 7, את טבע בת 5.5, את חסד בת עוד מעט 4, וצור בן עוד מעט 2. זה לגבי. שמות מאוד יפים ומרשימים. תודה. אז סיפרת הרבה מאוד פרטים על עצמך. אני, לפני שנדבר על מה שקרה באותה שבת, ב-7 באוקטובר, זו ידמיד דווקא לעשות צעד אחורה ולדבר על מה קרה יום לפני, מה קרה ערב לפני. בערב שלפני השביעי באוקטובר אנחנו בעצם התפצלנו. הבן הקטן שלנו צור, הוא היה קצת לא הרגיש טוב. הייתה יום הולדת לחניות של אשתי שגרות במושב אביגדור. ולכן הם נסעו, אשתי ושלושת הבנות נסעו ליום הולדת ואני נשארתי עם צור. כאשר תכננו לארח חבר שהיה אמור לבוא אלינו לחג המשק, שהגיע לנו אחרי הצהריים. חבר בשם עומרי, והוא בעצם הגיע, פגש אותי ואת צור, והם בילו ביום ההולדת, אנחנו הלכנו לעשות ארוחת ערב אצל חברים, הייתה ארוחת ערב מאוד רגילה, משהו שאנחנו עושים המון, אוכלים ביחד כאילו בארוחות 60, מדי פעם עם כל מיני זוגות, משפחות חברים בקיבוץ, הצטרפה אלינו אולי עוד משפחה, הצטרפה לנו עוד משפחה אחת, אולי אפילו 2, אני לא לגמרי זוכר, אבל אכלנו ארוחת ערב נעימה וכיפית, וחזרנו לבית, קילחנו את צור, אני בחבר הזה, ושכבנו אותו לישון, הוא ישן בממד, הילדים אצלנו כולם ישנים בממד, זה החדר שינה שלהם, ומשם המשכנו לדבר, אני ועומרי, החבר, עד שאשתי והבנות הגיעו, הגיעה איתן כבר ישנות, אחרי מקלחות, הכנס אותם גם לישון במיטות שלהן, בממד, ובילינו שלושתנו. בילוי רגיל, של יום שישי בערב, זה היה, אני חושב שיצאתי באיזשהו שלב לטייל עם הכלבה, אני עושה איזשהו טיול ארוך כזה, בהיקף של הקיבוץ, משהו שאני מאוד רגיל אליו ומאוד מוכר לי, והיום קצת מרגיש מוזר לחשוב על המסלולים האלה, ובכלל, הרבה דברים מרגישים אחרת.
שחזרנו, ואני כבר נהייתי עייף, הלכתי לישון, אשתי והחבר נשארו עוד קצת, וגם היא הצטרפה באיזשהו שלב, וזה היה, זה היה הערב שלפני. ידענו שיש את חג המשק ביום שבת, ואשתי אמורה הייתה לרקוד אפילו באירוע, וגם החבר הזה בא בשביל להיות חלק מזה. זהו, פשוט הלכנו לישון, ולמחרת פשוט הגיע. לפני שנדבר על מחר, הילדים ישנים תמיד בממ"ד? כן, יש לנו בית. מאז שהגענו לנחל עוז, הילדים שלנו ישנים בממ"ד. גם לפני שהתחלנו לגור, לפני שהגענו לבית שאנחנו גרים בו היום, שהוא בית חדש, שבנינו אחרי שהתקבלנו לחברות, גרנו בקרווילה, במין שכונה כזאת שהיא בעיקר למשפחות נקלטות. וגם שם, לאורך השנים, עם הלידות של הילדים שלנו, הכנסנו אותם לגור בממ"ד אחד אחרי השני. וכן, זה היה לנו ברור שזה הרבה יותר פרקטי ונוח, בעיקר כדי לא להעיר את הילדים כשיש צורך לקפוץ לממד, אלא רק אנחנו נכנסים, סוגרים את הדלתות, סוגרים את החלון עדף, זה מעמעם את הרעש, וברוב המקרים אפילו אפשר לצפות מהילדים שהמשיכו לישון בשקט, בלי להבין שמשהו קרה. אם כבר אנחנו נוגעים בזה, אז הגישה שלנו לקבל כל הנושא הייתה בעצם לצמצם את החשיפה שלהם כמה שיותר לנושא הזה של, של צבע אדום וירי רקטות. ובהרבה מהמקרים, עם התחלת האירועים הכי ראשונים, היינו מתארגנים ופשוט מוציאים אותם מהקיבוץ. יוצאים למשפחה, יוצאים לחברים. לפעמים אפילו היינו מצליחים להוציא אותם לפני שהדברים היו מתחילים, לאור כאילו חדשות שהיינו שומעים ומבינים שמשהו כזה מתחיל. עולים לאוטו, נוסעים, ופשוט מצליחים לחסוך מהם את כל הדבר הזה. אז כחלק מהרצון לצמצם עבורם את האירוע, הרעיון הזה של לרוץ אל הממד באמצע הלילה, היה משהו שהיה מאוד מאוד חשוב לנו שהם לא יצטרכו לחוות, ובאמת הצלחנו להסתדר עם איתם, כאילו כשזה החדר שלהם, ובבית החדש זה הפך אפילו קל יותר, כי הממד הוא קצת יותר מרווח, ויש חדר נוסף שיכול לעבוד חדר משחקים, אז הממד הוא רק לשינה עבורם, והחדר המשחקים הוא מקום שבו כל הצעצועים נמצאים. תמיד חשבנו שביום מן הימים הם ירצו כבר להתפזר לחדרים, ובאמת יש חדרים, תיאורטית לכולם, אבל אמרנו שניתן להם לבקש את זה בעצמם בבוא העת, ונתמודד עם המשמעויות של זה כשזה יגיע. אז אנחנו מגיעים ל-7 באוקטובר בבוקר. כן. אז בעצם עבורי היום התחיל בזה שאני מתעורר פחות או יותר בקיצה טבעית לקראת 6 בבוקר, ומבין שאשתי לא לידי ואני שומע את צור התינוק בוכה. אני עדיין טיפה מתעצל לזוז, ואני מבין שהיא איתו, פריט איתו בממד, כי הוא בוכה ומנסה להרגיע אותו. אני חושב שעברו ממש דקות ספורות מרגע שהתעוררתי, אולי 2 או 3 דקות, ושמעתי שני צלילים, פיצוצים אפשר לקרוא לזה, אבל זה לא בדיוק פיצוץ, זה צליל מאוד מוכר של מיירט, של המיירטים כאילו יוצאים. זה מין ווש כזה ופיצוץ, זה דבר שהוא בדרך כלל יותר רועש מהנפילה עצמה. נדרכתי, ולפני שהספקתי לתרגם את זה בראש עד הסוף, נשמע צבע אדום, וקמתי. קמתי בריצה מהמיטה, יצאתי החוצה, ניגשתי לחדר של עומרי, שישן בחדר האורחים, וצעקתי לו, עומרי בו מהר, יש צבע אדום, הוא התעורר בבעלה וקם ורץ אחריי לממד, ונכנסנו, סגרנו את דלת הממד, ואני מיד תמיד ניגש לחלון, והוא פתוח, כדי שיהיה אפשר לנשום, שיהיה אור קצת וזה, אבל אני סוגר אותו, וזה מין רגעים כאלה שהם, טיפה מתח כזה מוגבר, כי אני יודע שאם משהו קורה עכשיו ממש ברחב שמולי, אז אני טיפה חשוף, אבל גורר את החלון, נועל אותו, זה גם טוב לשקט, ובזה הסיפור, ככה אנחנו סגורים בממד, ואוף ושיט, וכזה מתבאסים, ומה קשור, ישר פותחים טלפונים, אני מנסה לפתוח טלגרם, לנסות להבין קצת יותר על מה קורה. צור התינוק נמצא כבר עם בקבוק
אז זה קצת מרגיע אותו, ואנחנו מיד מתחילים לדבר על זה, שגם אם אומרי, שטוב, כאילו צ'יק צ'אק, ברגע שתהיה הפוגה נעלה לאוטו וניסע. ויש בעיה, כי אני הייתי, בעצם נתנו איזה בעיה עם הרכבים, הרכב שלי הקבוע, שהוא רכב ליסינג של העבודה, נמצא במוסך, ואני עם רכב חילופי, וגם הרכב הזה הגיע בעיכוב, הוא הגיע בשישי בערב, אז אשתי ברית נסעה עם הבנות עם הרכב שלה, שהוא קטן יותר, כל הכיסאות ברכב הקטן, וצריך להתחיל להעביר אותם, וזאת ההתעסקות שלנו בנקודת זמן הזאת, 6:15, 6:20, אנחנו מדברים על איך אנחנו מנהלים את המעבר הזה של הכיסאות, כמה שיותר זריז, לרכב המבווח יותר, ומה בדיוק אורזים, וכמה מהר אנחנו אורזים, וזה שאנחנו הולכים לצאת מהקיבוץ ולנסוע. אבל משהו מתחיל להתברר שמשהו שונה בבוקר הזה, כי המתחים הם מאוד מאוד כבדים, ומאוד מאוד ממושכים. וזה מיד, זה כמו לראות משהו על רקע מגיב, כאילו, זה פתאום אתה אומר, זה לא האירוע, אני לא מכיר את זה ככה, למה זה אחרת? משהו פשונה. ומתחילות איזה שהן תהיות כאלה, ב6:30, אני קופץ לי איזה פוביה כזאת שיש לי מאז 2018, שתהיה חדירה לקיבוץ. בשנת 2018 היה את האירוע שצוות של סיירת מטכ"ל או איזושהי יחידה מיוחדת נחשף בתוך חאן יונס, ואז הם חילצו, התנתקו משם ובעצם השאירו הרבה נפגעים לחמאס, ואז היה איזה 24 שעות מאוד מתוחות. האירוע הזה הסתיים עם שקט מאוד ממושך של איזה 24 שעות, ורק אחרי 24 שעות האלה נורא טיל נונטט על איזה אוטובוס באנדרטת חץ שחור, וזה גרם לכך שאנחנו, המשפחה, החלטנו כבר בשלב הזה של היום, שאולי העסק כבר נרגע והם כבר לא הולכים לעשות שום דבר. הלכנו לאוטו כדי לקפוץ לסדרות, לאכול גלידה, לאכול פיצה, רגע להתאוורר. ואני זוכר שבדרך מהדלת אל האוטו, שמעתי פיצוץ, והתעלמתי ממנו. והגענו לאוטו וקשרנו את שתי הבנות שהיו לנו אז לכיסאות שלהן, ופתאום התחילו מתחי רקטות איומים, מתח מאוד מאוד ממושך, לא הספקנו לנתק אותם מהכיסאות, השכבנו אותם על הרצפה, נשכבנו עליהן, התחלנו לעשות איזשהם דילוגים למיגונית קרובה, זה לא היה הבית, אלא מיגונית ציבורית כזאת, וזה ממש ממש התארך, נזכרתי במשהו שאמר לי חבר, שהוא מין מזרחן כזה, דובר ערבית, שהוא גם עבד כקשב בכל ישראל. הוא אמר לי שהוא חושש שלקראת זה שהולכים לסגור את המכשול, ושהמנהרות הולכות לחסם, החמאס יבקש לנצל את הנכס הזה בדקה ה-90, ולא לפני שהוא מאבד אותו, וינסה לפרוץ כאילו ליישובים, ולעשות איזושהי פשיטה כזאת גדולה. בנקודה הזאת שהיינו תחת המתח המאוד אינטנסיבי הזה, וגם היינו בחוץ, וכבר ככה העומס הנפשי המאוד מאוד גדול ברגע הזה, התחלתי לשמוע את הרכבים הרקמים, הנגמשים והטנקים בגזרה מתחילים להניע ולנסוע, ולא הבנתי מה זה, ובראש שלי זה היה כאילו צלילים של אופנועים שיוצאים ממנהרות ופושטים על הקיבוץ, מאוד מאוד היה לי, כאילו חוויה מאוד מאוד קשה ברחוב ככה עם הילדים שלי, וזה נחרט לי בזיכרון, והלקח העיקרי שאיכשהו גם עזר לי באיזשהו מקום להתמודד היה, אם את זוכרת, דיברתי על פיצוץ ששמעתי בדרך לאוטו, הפיצוץ הזה הרגיש לי כמו הנקודה שבה אני פישלתי, כאילו הרגשתי אשמה, והרגשתי שאני חייב להיות יותר אחד בדברים האלה, ובאמת פיתחתי איזה, כאילו, לא רוצה להגיד משהו כאילו קיצוני, אבל איזשהו עיסוק מופרז, מוגבר בטלגרם, ובמה קורה, ולהבין את הסיטואציה בדקה הראשונה שהיא מתחילה. זה מיס עליי, כי הייתי חשוף גם להרבה דברים שהם מופרזים, אבל ידעתי שאני לא אפספס, קיוויתי שאני לא אפספס בפעם הבאה.
אז זו הייתה חוויה אחת שכאילו נשארה איתי, ואני חוזר עכשיו לשביעי לאוקטובר, זה חזר אליי בבוקר הזה. העובדה שמתח היה מאוד ממושך, גרמה לי לחשוב על האפשרות הזאת. הרמתי את הטלפון וכתבתי בטלגרם לקבוצת אנשים שאני יחסית סומך עליהם, האם יש סיכוי, אני חושש שנסו לחדור, האם לדעתכם יש סיכוי שזה מה שקורה. ומישהו כתב לי, יש איזה דיווח מוזר על ירי בצומת אורים, יכול להיות שאתה צודק. קפצתי החוצה מהממד ורצתי לנעול את הדלתות, סוג של בעלה כזאת, לקחנו, אשתי הכניסה פנימה תיק עם שני בקבוקי מים קטנים של בית ספר וחיתולים, ואולי, וזהו. נכנסנו ונעלנו את הממד, הבנו שזה עלול לקרות, עברו עוד 20 דקות בערך, ואנחנו שומעים צעקות בערבית מהרחוב וירי. והבנתי שזה אשכרה באמת קורה. מיד כתבתי בוואטסאפ של הקיבוץ, יש מחבלים בשכונת שדות החדשה. זאת הייתה ההודעה הראשונה שנכתבה בקבוצה. אני מניח שעוד אנשים הבינו את זה בזמן אמת, אבל ככה כתבתי את ההודעה הזאת, ולא הבנתי שזאת ההודעה הראשונה שנכתבת בקבוצה בנקודה הזאת. אבל שמענו אותם. דבר נוסף שלא ציינתי זה שכבר ביציאה הראשונה שלי מהממד, החשמל כבר נפל. החשמל כבר נפל והיינו בחושך, וכשחזרתי לממד, הייתי מאוד מאוד מוטרד מהעובדה שאני לא זוכר אם התריסים שלנו סגורים. יש לנו תריסים כבדים כאלה שיכולים לעכב, וקיוויתי מאוד שהם סגורים, אבל לא זכרתי ידעתי שלא סגרתי אותם, ולא זכרתי האם הם סגורים, לא בדקתי את זה. וזה ממש היה לי ככה, טריד אותי מאוד, עד שאולי שעות אחר כך פתאום נזכרתי, שבעצם אנחנו סוגרים תמיד את התריסים בערב. התריסים שלנו היו סגורים. אז אנחנו בהודעה הזאת ששלחתי, ואני מיועד רואה את הוואטסאפ מתעורר, וכאילו מתחילים אנשים לכתוב כל מיני הודעות, מה, איפה, ואז דקות ממש ספורות אחר כך, 3 דקות אחר כך, משפחה כבר כותבת שהם אצלהם בבית. מי זאת המשפחה? אני חושב שמשפחת אוקנין הייתה, משפחת צ'רי, אני לא זוכר באיזה סדר בדיוק הם הופיעו בוואטסאפ, מורג, גם שהם כאילו זה מין, אם נצייר את זה על המפה, אז אוקנין הם בקו ראשון של הבתים, בית אחד דרומית אלינו, לכיוון הגדר, צ'רי גם, במגמה אחת מערבה, ואז יש את ההמשך של שכונת שדות כבר בתוך איזשהו רחוב, שזה משפחת מורג. ואנחנו מתחילים לחשוב מה עושים. לא היינו בבעלה, משום מה, אבל כן, כנראה שלא הבנו עד הסוף מה באמת קורה. ידענו שיש מחבלים בקיבוץ, אבל לא היינו בפאניקה. החלטנו שצריך לשמור על הילדים, והמהלך הראשון שעשינו היה לחלק בינינו, אני עומרי וברית, את המשימה של להחזיק את הידית של הממד. ואמרנו, נעמוד, ולא ידענו אם מישהו יורה בדלת, האם זה חודר, האם זה פוגע, האם זה משפיע על מי שמנסה להחזיק את הידית. החלטנו שאם אחד נפגע, הבא בתור מחזיק את הידית. ובאמת מתוך מקום, גם עומרי, קיבל על עצמו את זה שאנחנו מגינים על הילדים. תוך כדי, אמרנו עכשיו, הממד חשוך, חושך מוחלט, אטום, איתום של גזים. הילדים עדיין מנומנמים, לא כל כך ערים עדיין. איתנו אגב גם הכלבה שלנו צ'דר. ואנחנו מחליטים שנכניס את הילדים מתחת למיטה, ונחסה אותם באיזשהם ארגזים, נסתיר אותם בארגזים. צור כבר חזר לישון, אז ניסינו להכניס אותו, ותוך כדי שכל זה קורה,
אני מבין שהרעיון להחזיק את הידית הוא רעיון לא מספיק טוב. ושצריך למצוא איזשהו חפץ כדי להחזיק את הידית. ואני מתחיל לחפש. אני מסביר לעומרי שזה מה שאני רוצה לעשות, ואני לוקח את המגנים של המיטה שמונעים מהילדים ליפול, מנסה להגן את זה וזה לא נכנס. מחפש עוד חפצים ולא מצליח, מתחיל להיות קצת מתוסכל, מרים רדיאטור, מנסה איכשהו לנעוץ אותו שם בדבר הזה, זה לא עובד. מעיף את המזרון ומתחיל לשבור את המיטה של נגב הגדולה. אני מתחיל לעקור משם קרשים, ואני מרגיש שזה חומר גלם קצת יותר נוח לעבודה, ואני מתחיל לנסות לשבץ אותם שם על הדלת, עד שבניתי איזה מין משולש כזה, שפשוט נשען על הידית, לחצתי אותו כדי שיוחזק בלחץ, ודחפתי בקבוק, בקבוק מלא מים, בקבוק בית ספר כזה מלא מים, בתור טריז, בתוך המבנה הזה, וזה כאילו נעל אותו. והרגשתי שזה טוב, שזה יחזיק. אז אמרתי, צריך לחסום את הדלת בעוד חפצים. כל זה קורה בזמן שאנחנו ממשיכים לשמוע צעקות וירי מבחוץ, ומדי פעם הוואטסאפ הוא באיזושהי שערה כאילו מאוד גדולה. אנשים כותבים, בואו, הם פה, הם בדלת, הם מנסים לפתוח את הדלת שלנו. שמתי מזרון על העומרי הציעה, שנשים מזרון על הדלת הזאת, על המשולש הזה שבנינו, ונסגור עוד דלת עץ שהייתה שם, דלת של הממד, שלצערי נפתחת לבחוץ, וחשבתי שזה ממש חבל, כי אם הייתה נפתחת פנימה, אז היה לי עוד יכולת איכשהו לחסום אותה, בכל מיני אופנים, אבל זה מה יש, והדלת השנייה שהיא דלת עץ, היא נפתחת פנימה. סגרנו אותה על המזרון, ואז הרמתי מיטה, ושמתי את זה בניצב, בצמוד לדלת, ומיטה נוספת, המיטה הראשונה הייתה מיטה של טבע, אחר כך את המיטה של נגב, כאילו דחפתי על המיטה שבניצב, והתחלתי להכניס עוד קרשים, כדי שהמיטה של נגב, ששוכבת על הרצפה ומחזיקה מיטה נוספת ואת הדלת, תהיה מחוברת לקיר. כדי שמי שירצה ללחוץ את הדלת עץ, בסוף תהיה לו התנגדות של קיר והמון עצים שכאילו, שיצטרכו, לא יודע, להישבר או לא יודע מה, הם צריכים לחצוב בזה, כאילו יש לפרק, לחפור את העצים. זה היה ממש, זה לא היה היסטריה, אבל זה היה פעולה נואשת כזאת של פשוט נורא רציתי שהילדים שלי יצאו מזה. זה בסדר, אני כבר ארגע, שנייה. סליחה, זה הפתיע אותי קצת. פעם מחזירו אותי רגע להלך רוח של אותם רגעים, אבל זה היה התנפלות כזאת. הם לא הצליחו. ולא היה לי כמעט כלום לעבוד איתו. זה היה נורא, זה היה נורא נורא מתסכל. כל כך רציתי שיהיו לי עוד דברים. באותם רגעים אני טיפה חושב על זה שאין לי אקדח, ושחשבתי לעשות אקדח, ושהתלבטתי עם מי יהיה לי אקדח, ואפילו התחלתי למלא תפסים שיהיה לי אקדח, אבל החלטתי בסוף שאין לי כוח לזה, ושאני לא רוצה, ושלא בא לי לדאוג לזה, ושאני לא רוצה לנעול את הדלת של הבית, ושלא בא לי שאורך החיים שלי יצטרך להשתנות בגלל איזה חפץ כזה שנמצא בבית. אז אין לי אקדח בנקודה הזאת שבה אני מאוד מאוד רוצה. והיו מי שאמרו לי, תדאג לצייד את הממד, שיהיה לכם אוכל ומים, ואצלי בממד אפילו אין תאורת חירום.
אנחנו בחושך. והמים היחידים שהיו, היו מים שנכנסו עם התיק הזה ממש בהתחלה, זה בערך ליטר. היה ליטר נוסף, אבל בלי לחשוב מספיק, תחפתי אותו בתור טריז לדלת, אז הוא עבד. הוא ננעל שם. אני מרגיש בתוך כל זה איזה שמץ של גם של תחושה חיובית שבכל זאת נעמדתי איזה משהו שאני מרוצה ממנו. אני גם באופן קצת אולי מצחיק חושב על אשתי ועל זה שהיא בטח מרוצה מאיך שעשיתי. דיברנו כל הזמן. היה המון המון מחשבות על איך אנחנו מתנהלים, מה בכלל קורה בחוץ. עבורי זה היה קצת כאילו, זה מין ערבוביה כזאת, כל מה שקרה. יכול להיות שזה קרה במשך אולי קצת יותר זמן ממה שלוקח לי לספר, כנראה זה היה קצת יותר זמן, ובין לבין הם היו ביניהם, עומרי וברית והילדים, וגם ניסו להחזיק אותם קצת יותר רגועים, ואני הייתי בזה, ואני אפילו לא בטוח אם בזמן אמת כולם חשבו שאני לא מגזים באיך שאני מתנהג כלפי הדבר הזה. אבל אז זה נבנה והתיישבנו ורגע חיכינו. היינו בחושך, היה מאוד מאוד חם, והילדים היו עדיין יחסית שקטים, גם הכלבה הייתה שקטה, ואז נפל הוואטסאפ. נפל הוואטסאפ ולא יכולנו יותר לתקשר לראות את הקבוצה של הקיבוץ, לא הבנו מה בדיוק קורה בקיבוץ, אם יש לכולם וואטסאפ, אם זה רק אנחנו. אני התחלתי לנסות להבין אם הטלפון של ברית ושל עומרי כבר קבעו, בגלל שנגמרה להם הסוללה, הם לא היו טעונים מספיק מהלילה. אנחנו מדברים כרגע על כנראה שעה בטח 10, משהו כזה. אולי 9:30, כבר אין וואטסאפ, והטלפון שלי משמש אותנו גם כדי להעיר קצת את הממד, וגם כדי לנסות לתקשר, ואני מנסה להבין למה אין לי וואטסאפ, ואני מנסה לכתוב, אני מנסה למחוק קבצים ולפנות מקום, אולי זה בגלל זה, זה לא עוזר, ואני עובר ל-SMS'ים, כבר עוד בשלב שהיה וואטסאפ, וגם כשעברתי ל-SMS'ים, אני מתעסק בלכתוב החוצה לאנשים כדי לנסות לקבל מידע. אני שואל אנשים מה קורה. זה בטוח מישהו מוציא מידע בחדשות. לא הבנתי בזמן אמת את הגודל של האירוע. אחרי שאנחנו מסיים לבנות את הדבר הזה ומתיישבים, אני מתחיל לנסות לחשוב מה בכלל קורה. ואני כאילו מצייר לעצמי בראש, שרירותית, אמרתי לעצמי שיש 5 מחבלים בקיבוץ. בכלל לא הלכתי לחשוב על האם זה בעוד קיבוצים, היה לי ברור שזה רק בנחל עוז. ושאנחנו צריכים להחזיק מעמד פחות או יותר עוד שעה. עוד שעה אחת מהרגע הזה, כי עד אז הצבא כבר כאילו all over, והקיבוץ כאילו בשליטה, ומחבלים בין מבוצרים לבין מחוסלים, ובזה זה נגמר, וככה, ואני יודע שבבתים ממש הסמוכים אליי, יש מחבלים ממה שראיתי בוואטסאפ לפני שהוא נפל. אז אני נורא נורא עסוק במחשבה, מה קורה אם הם באים אליי לדלת, לדלת של הממד, אם הם כבר נכנסים לכאן. האם אני נשאר בממד, או שאנחנו פותחים את החלון, קופצים החוצה עם הילדים, כל אחד, יש 4 ילדים ו3 מבוגרים, אנחנו אמנם יחפים, אבל אנחנו רצים דרומה לכיוון אזור כזה, שיש בה הרבה מאוד ציוד חקלאי, שאפשר אולי להסתתר בין הצינורות, בין המחולות, באיזשהו מקום, והייתה איזו הנחה אצלי, שאם הם בדלת, אם הם בתוך הבית שלי, אז הם בטח, הם כנראה לא בחוץ. שזה לא כל כך הרבה מחבלים שיהיו גם בתוך הבית וגם בחוץ, יהיה לנו את האפשרות לברוח, והם יתעסקו בדלת. והאנשים שכותבים,
בוואטסאפ, בזמן שהוא עוד היה, היו, מדי פעם היו משתתקים, כאילו לא הפסיקו לכתוב, אני גם לא בטוח למה, ולא ידענו מה קורה להם. ואני מנסה לכתוב, אני כותב ל... כבר לא זוכר איך פניתי, אבל אולי פניתי ישירות ל... לא זוכר למי, אבל אני שואל, האם לעשות את הדבר הזה, האם אם הם מגיעים אליי לדלת, האם לברוח מהחלון, וכותבים לי בשום פנים ואופן, אל תעשה את זה. וגם אשתי חושבת שזה לא רעיון טוב, אבל אני משום מה ממש משוכנע שזה הדבר הכי נכון לעשות, כי הם בסוף יצליחו לשבור את הדלת, אם הם כבר הגיעו עד שם. ואז פשוט אנחנו שם ופשוט מחכים ומחכים. אני רוצה רגע לחזור ללפני שהוואטסאפ נפל, אני שומע שיש מחבלים אצל צ'רי, ואני כותב הודעה היחידה שכתבתי באותו יום לאילן פיורנטינו, זיכרונו לברכה, מחבלים אצל צ'רי בבית. ואז באמת נפל הוואטסאפ, כבר לא, אני רואה שהוא לא מחובר מ-7 ו-10, משהו כזה, 7 ו-11 דקות, אבל עדיין אני מניח שהוא עסוק, ולא ידעתי, אני כנראה כבר, היום מבין שכנראה הוא כבר היה פגוע באותו רגע. ואז אנחנו יושבים ומחכים, כשבחוץ אנחנו כל הזמן שומעים את ההתרחשויות, כאילו ירי מרחוק וירי מקרוב ומרגמות ורקטות ואלף דברים כאלה. הילדות מתחילות להתעורר. עד אז הם לא היו ערות? הם היו ערות, אבל קצת קשה לי להסביר מה היה עם הילדים באותו רגע, כי הם היו די שקטים. אולי החושך פשוט כאילו ישרה עליהם איזשהו סוג של נמנום כזה. הם לא היו חלק מהמספיק, לא כל כך היו חלק גדול מהסיטואציה. אולי אם תשאלו את אשתי שהייתה הרבה יותר עסוקה בהם, היא תגיד משהו אחר. יכול להיות. עבורי הם היו שקטים ולא ממש נוכחים בסיטואציה. כן הכנסנו אותם מתחת למיטה, שם אני נזכר, וכן אמרנו להם שיש, ברית אמרה להם, שיש מריבה בחוץ בין הצבא לבין אנשים מעזה, ועד שזה יסתיים אנחנו צריכים, ביקשו שנשאר למטה, וצריך להיות בשקט, ומי שיצליח הוא ינצח או משהו כזה, והם ממש שיתפו פעולה עם זה, כאילו זה נראה להם משחק מאוד סביר, והם עשו את זה. בהתחלה עוד היה גם... בהתחלה עוד היה להם טלפונים, אני זוכר לרגע, ואז גם הרשת נפלה ולא היה אפשר יותר להשתמש בהם. אולי אפילו לפני כן נגמרו להם הסוללה. חלק מהדברים שעשינו בשלב הזה היו מבוססים על הנחה שזה נגמר ממש תכף, שזה לא יכול להימשך לעוד הרבה זמן. ואז מתחילות לעבור השעות. אנחנו פשוט יושבים באיזה מין מצב ביניים כזה, כאילו, ומחכים לזמן שיחלוף. בחוץ ירי, מפנים שקט, לא מדברים הרבה, וחם, ממש ממש חם, והילדים צמאים והם שותים ולאט לאט המים נגמרים, ואז מגיע רגע של צרכים, שאנשים צריכים מתחילים לצטרך להתפנות. חוץ מצור אף אחד לא משתמש בחיתולים, וכולנו היינו צריכים ללכת לשירותים באיזשהו שלב. אז השתמשנו בחיתולים שהיו, היה תיק עם חיתולים, וגם אשתי וגם אני וגם הילדות הגדולות, פשוט, אני לא זוכר אם עמרי עשה את זה, אבל לא הייתה לנו כל כך ברירה, אז באמת עשינו את זה, ושמנו את זה בפינה של החדר, עטפנו את זה באיזשהו סדין, זה הפך לאיזשהו משהו מאוד לא נעים בחדר, אבל זה היה כאילו משהו שלא... איכשהו לא מאוד, טוב, אולי באופן די הגיוני, לא הטריד אותנו מאוד. והשעות עוברות ועוברות ואנחנו מנותקים. אני מתכתב עם גיסי, שאני יודע שיש לו חבר, שהוא בכיר בצבא, וכל הזמן מבקש מידע. אני לא יודע מה הוא ידע או לא ידע, אבל הוא נתן לי מעט מאוד מידע, וניסה גם להרגיע אותנו קצת, לכתוב שהצבא בדרך ושמגיעים וש... שיהיה בסדר, אני כאילו קצת מגמגם בין הזמנים, כי כל פעם אני זוכר, נזכר בעוד פרטים,
אבל לפני שהוואטסאפ נפל, היה איזה שלב כזה שבו כתבתי כמה הודעות לכמה אנשים. לאנשים שאולי קצת מוזר שהם האנשים שנבחרו כאילו לכתוב להם, אבל... הייתה שם הודעה אחת לדוד שלי, שאנחנו, יש בינינו איזושהי, הרבה מאוד חודשים, איזושהי מחלוקת כאילו פוליטית כזאת, אבל כתבתי לו שיש מחבלים בקיבוץ ושאני אוהב אותו מאוד. זה הודעות כאלה שמתוך איזו מחשבה שאולי כאילו, אולי לא נצא מזה. כתבתי למנהלת שלי בעבודה, ששאלה מה איתנו. שאנחנו נחושים להגן על עצמנו, משהו כזה, ושיהיה בסדר. זאת הייתה הודעה באיזשהו מקום, כאילו קצת חשבתי, כאילו מה יזכרו ממני, כאילו מה היה, שינסו לחשוב מה הרגשתי, באיזה מצב, כאילו הייתי, אז רציתי שזה יהיה, אני באמת לא יודע להגיד למה האנשים האלה, אני לא יודע להגיד עכשיו למה לא כתבתי משהו להורים שלי, או לאנשים שהרבה יותר קרובים אליי, אני מניח שמאוד מאוד פחדתי על ההורים שלי, על מה הם מרגישים, ומה הם חושבים, ומה יהיה איתם, ולא רציתי להביא אותם, ולקבוצה של חברים שלי, כתבתי איזושהי בדיחה, כאילו לגבי זה שבטח עכשיו בחיים לא תבואו לבקר אותנו, תמיד זה אישו, כאילו חלק מסכימים לנו לבוא לבקר ואנחנו לא עושים חלק פחות, אז כתבתי להם את הדבר הזה. ואז באיזשהו שלב של היום, אחרי שכבר הממד, כבר יש בו את החיתולים האלה ואין כבר מים ומאוד מאוד, מאוד כבר נהיה לחוץ, הילדים מאבדים סבלנות, מתחילים לפקוט, מתחילים לבקש אוכל, הבת האמצעית מתחילה לבקש בקבוק בכפייתיות כזאת, היא מאוד מאוד מציקה. וברית מתחילה להגיד שכדאי שנצא כדי להצטייד, להביא עוד כמה דברים שחסרים לנו בממד ונסגור חזרה, ואני מאוד מאוד מוטרד מהעובדה שאני לא יודע אם אני אצליח להקים את המחסום הזה מחדש, ומפחד מהאפשרות שיש מישהו בחוץ או משהו כזה. אז אני כאילו נורא נורא מנסה למשוך את הזמן. עוד שעה, עוד שעה, עוד שעה. ככה עוברות עוד איזה שעתיים, ואני חושב שכבר שעה אחת, ואז אומרים, טוב, חייב להביא מים, חייב להביא אוכל. יוצאים, ברית יוצאת. אני מפרק את הדבר הזה, ברית רצה החוצה, מביאה מעט אוכל, כאילו איזה כמה חטיפים, עוד בקבוק של מים ועוד איזה קנקן של מים, ועוד חיתולים. אני חושב שזהו. והיא חוזרת מהר, אנחנו שוב סוגרים ומקימים את הדבר הזה מחדש, כבר יודעים יותר טוב איך לעשות את זה, גם בונים אותו אולי אפילו טיפה יותר טוב. מחליפים את הבקבוק הזה שבו השתמשנו כדי שיהיה לנו את המים האלה, ושוב סוגרים ושוב מחכים. ואז עוברות עוד הרבה שעות, אנחנו מנותקים מהקיבוץ, אנחנו לא יודעים מה קורה. והירי כבר נהיה חלש יותר, אנחנו שומעים פחות את הירי והרעש, ואז עוברות איזה כמה שעות יותר של שקט, ושוב נגמרים המים. זה היה בעצם, כאילו חשבנו ששוב זה ייגמר, פשוט נמשך עוד ועוד. אז בעצם מחליטים שוב לצאת מהממד, שוב אותו ריטואל, אני מתנגד, ברית לוחצת, מחליטים שעושים את זה שוב, הפעם אנחנו מחליטים לחלק משימות בין שלושתנו ולצאת, ואז באמת הבאנו כמות מאוד גדולה של מים, הבאנו מחל שבת כזה של מלא במים, הבאנו גיגית בשביל הצרכים, הבאנו עוד קופסאות שימורים ועוד כל מיני דברים, הבאנו שני לפטופים,
עם קבל USB, לנסות להטעין מהלפטופ את הטלפון. קיווינו גם שיהיה איך להסיק את הילדות, ושוב סגרנו את הכל באותה צורה. ואז פשוט ניסינו לחפש איך להסיק את הילדים. זה הפך להיות המחשבה, כדי שיהיו שקטים. וחיפשנו בלפטופ עם איזשהו שורה, שלא היה אינטרנט, אז לא היה לנו מה להראות להם, אז פשוט שמנו להם את הסרט חתונה שלנו, כאילו בריפיט. שוב ושוב ושוב, זה מספיק להם. הייתה קצת מוזיקה, היה קצת אנשים שהם מכירים, ופשוט ראו את זה, זה איזה 50 דקות, וזה פשוט חזר על עצמו עוד איזה פעמיים. עד שפתאום בסביבות השעה 2, ואני לא בטוח שאני מדייק בזמנים, היה עוד פעם ירי קרב, כאילו בסביבה של של הבית שלנו, שמענו שוב, שוב ירי. ואני לא באמת יודע מה קרה, אבל בדיעבד התברר לנו שנועם טיבון, אלוף נועם טיבון, הגיע עם צוות של מגלן, והוא הגיע, הוא ניסה להגיע ישר לרחוב שלנו, זה הרחוב שבו הוא חשב שנמצאים המחבלים. הם באמת היו שם. הבן שלו, אמיר טיבון, הודיע לו שיש מחבלים בקיבוץ. הוא פשוט הגיע לסדרות והיה צריך והוא נתקל במחבלים כבר, הוא הגיע עם צוות של, הוא חבר לצוות של מגלן בסדרות, הגיע לשער של הקיבוץ, נתקל שם, היה צריך לחלץ פצועים יחד עם אותו צוות, ורק אז הם הצליחו להיכנס חזרה ולהגיע לרחוב שלנו, ושם כנראה היה איזשהו קרב בתוך השכונה שלנו. נהרגו שם כמה מחבלים ממש מסביב לבית שלנו. אבל אנחנו לא מבינים מה קורה. אנחנו עדיין יושבים, וככה מחכים עוד ועוד ועוד, הזמן עובר, נהיה שקט יותר עם הזמן. ואז בשבע בערב חוזר החשמל, ואנחנו מדליקים מזגן, ואנחנו רגע נרגעים, ויש אור בחדר, כבר לא בחושך, והוואטסאפ חוזר. ואז כאילו שטף של הודעות, מסתבר שהרבה אנשים חשבו שאנחנו, שמחבלים כאילו נכנסו אלינו הביתה, כי לא כתבנו כלום, והיינו הראשונים שהודיעו שיש בוואטסאפ לפחות, שיש מחבלים בקיבוץ. וזה משדנה לנו את כל האווירה, זה ממש כאילו יוצר תחושה שהנה זה נגמר. אני מיד מצלם תמונה של הילדים, ושולח להורים שלי. וכותב להם שאנחנו מקווים שזה מתקרב לסיום, יש פה צבא בקיבוץ. ראינו בוואטסאפ שאנשים, רותי וגנר כל הזמן כתבה שהצבא סורק את הבתים, אני לא יודע אם היא ידעה מה קורה באמת, אני חושב שהיא הייתה במגע קרוב לחיילים, הם היו אצלה בבית, היא הייתה עם פצועים, עם חיילים פצועים, אז היא ידעה שהצבא בקיבוץ, אבל אני קיבלתי ממנה ממש תחושה שזה מאוד מאוד מנוהל ומאוד מאוד בשליטה. אולי זה היה קצת פחות מזה, אבל ראינו את זה וזה הרגיע אותנו, ואז פשוט חיכינו, והתחלנו, הקשר לאנשים מאוד מאוד, מאוד מאוד עזר לנו, להבין כאילו יותר על מה שקורה, ובכלל להרגיש יותר, כאילו פחות מצוקה. תוך כדי זה קיבלנו מאמיר טיבון, או ממירי אשתו, עדכון שיש אצלהם חיילים בבית. זה גם היה איזשהו סוג של מדרגה כזאת מבחינתנו, שהם החיילים פה, כאילו הם מעבר לכביש, הם יכולים ממש להיות, להגן עלינו. וזה היה מאוד, זה היה קלה מאוד גדולה. ואז עוד שעות אחר כך, 11 וחצי, מתחילים לדבר על לפנות את האנשים מהבתים, אנחנו מאוד רוצים שיבואו להוציא אותנו, שולחים הודעה לפי מה שביקשו, מספר נפשות, מיקום אי אפשר כל כך לשלוח מתוך הממד, אבל לקחתי מיקום מיודעה אחרת שבה היה לי את המיקום, ואיזשהו סוג של סיסמה או משהו כזה, כדי שהיא נדע, שנדע אחד של השני, שזה באמת לא מחבלים אלא חיילים.
ביקשתי משיצק אבישי וברית. ואז יצאתי מהמד, חיכיתי מול הדלת כדי לשמוע את הקריאות, ובאמת שמעתי אבישי, ברית, פתחתי את הדלת, וראיתי שני חיילים במעלה הרחוב, צעקתי להם, אנחנו כאן, ומיד סגרתי את הדלת, הם רצו אלינו, וזה היה מאוד, זה היה באמת כאילו עוד נקודה אחת בתוך כל היום הזה, שהייתה כאילו סוג של ירידת מתח מאוד מאוד גדולה, שכבר התחלנו להבין שאנחנו נהיה בסדר. אמרתי לחייל שאני כל כך שמח לראות אותו, וכמה חיכינו שתגיעו, הוא חייך אליי, וכאילו, זה רגע שאני לא אשכח, כאילו, אף פעם הם נכנסו אלינו הביתה, זה היה תחושה כזאת, פשוט, הקלה אדירה. הם אמרו לנו לקחת כמה חפצים, כאילו, הכרחיים ולצאת, ביקשו להראות משהו לאשתי, לברית, הם הראו לה שיש גופה של מחבל ממש בפתח של הבית שלנו, ושכדאי שהילדות לא הסתכלו. היה עוד איזה רימון שהתגלגל על השביל, אז גם זה כאילו הצביעו לנו שלא, זה כנראה היה רימון שלא פוצץ של המחבל, שאולי נפל מהיד שלו או משהו כזה. אבל בכל אופן הזהירו אותנו מפני הדבר הזה. לקחנו כמה חפצים פשוט יצאנו מהבית יחד עם החיילים, הם העלו את הילדות ואותנו להמר. היינו הבהובים של אש, כאילו, בעיקר מהמטבן שבער, היה אשן בכל הקיבוץ, הכל היה חשוך, אולי הייתה תאורת רחוב, אני חושב, אולי הייתה, אני כבר לא זוכר, אבל היה חשוך והיה אורות של אש וריח של אשן, וכל הזמן מיירטים כאילו בשמיים. פשוט רואים יירוטים, אני אפילו לא חושב, לא יודע אם היה צבע אדום, אולי הייתה קריזה או לא הייתה קריזה, אבל כל הזמן היו יירוטים בשמיים, ואספו אותנו, לקחו את כולנו למפעל, לאוזת. נכנסנו לאוזת, וכאילו מין כזה, לא חושבים עדיין מה קרה, ואם כולם בסדר, ואז מתחילים לראות שכאילו חלק מהמשפחות הם חסרות, הם עם אנשים שחסרים, וחלק בוכים, ואמיר לוחש לי כזה, אמיר טיבון שבדיוק פרש לי, לוחש לי, תקשיב, לא מוצאים את זה ולא מוצאים את זה. לא מבינים עדיין מה קורה, גם לא הבנו כאילו מה באמת קרה, כמה כיף. ניסינו להתנהל בתוך הוזת, חלק מהאנשים היו בהנגר כזה, חלק האנשים היו בתוך מבנה בנוי, אבל זה היה מאוד מוזר לנו להיות בתוך מרחב שהוא מאוד לא ממוגן, כשאנחנו כל הזמן תחת רקטות, אבל זה היה מין כזה, כאילו, מה זה רקטות מול מה שקורה פה? ופשוט עמדנו כאילו וחיכינו וקיווינו, אני לא יודע, שיהיה בסדר. חלף הרבה זמן, אולי עוד שעה, אולי עוד שעתיים, הגיע אוטובוס ממוגן, אמרו שהמשפחות עם הילדים יעלו קודם, עלינו והוציאו אותנו למשמר הנגב, ושמה, זהו, זה כאילו, שמה זה, זה כאילו, יצאנו כאילו מנחל עוז. זה פחות או יותר כאילו, בלילה, טוב, קיבלו את פנינו שם, נתנו לנו לאכול ולשתות, ושמו לנו מזרונים על הרצפה, ושמיכות לילדים, שקי שינה. הבנות היו, רצו מאוד לישון, ובאמת הלכו מיד, פחות או יותר מיד לישון, וכולם כזה רבצו על הרצפה ופשוט חיכו, אבל הייתה הקלה, זה כבר היה מצב אחר, משם בערך בשלוש וחצי לפנות בוקר הגיע האוטובוס שלקח אותנו לכאן, למשמר העמק, ומיד קיבלנו חדר והתמקמנו והלכנו לישון. אני לא זוכר אם הלכנו לישון כל כך, אבל וזה הסוף של היום הזה.
אבישי תיארת ככה, כי הוא מאוד, עם הרבה מאוד פרטים, ושמת לב לכל כך הרבה פרטים ועובדות, ובאמת מרשים. בוא תספר אז לעכשיו, על כאן ועכשיו, אתה יושב פה עם נשק, מה קורה בעצם עכשיו איתך? מה קורה עם המשפחה? יצאנו משם, הגענו לפה, וביום שאחרי האירוע התקשר אליה המפה שלי במילואים ושאל אם אני יכול לבוא, אם אני יכול להתגייס. הוא אמר שעדיין לא קיבלו, לא החליטו לגייס אותנו, אבל הוא רוצה לקדם את זה, ושאל אם אני יכול לבוא להתגייס. הרגשתי הייתה לי דילמה מסוימת, אבל הרגשתי שגם בשביל ההתמודדות האישית שלי, זה יהיה נכון שאני אעשה את זה, וגם ברמה המשפחתית חשבתי שזה יהיה נכון. ברית ואני די דומים בתפיסה שלנו את הדברים האלה, וכן כן הרגשנו שזה נכון שהסיפור שלנו יסופר כאילו ככה, שקמנו, שכאילו שבאו אלינו וכל זה קרה ולא נשארנו כאילו על הקרשים והלכנו והשתתפנו במה שצריך. באנו להגן על ילדים של אחרים מפני הדבר הזה. אז לא היה מאוד ברור שזה דבר שכדאי לעשות, ואני גם החלטתי שזה נכון יהיה להתגייס. ביום הראשון שהייתי פה הייתי במצב מאוד מאוד נפשי, מאוד מאוד קשה. לא יכולתי לעצור את הרגשות שלי, לא יכולתי לשלוט בהם. כל דבר היה טריגר, כל דבר כאילו גרם לי להישבר, כל מחווה, האמפתיה והרצון של אנשים לעזור מאוד מאוד כזה הפעילה אותי רגשית. רק להסתכל על הילדים שלי כאילו גרם לי להיות מופעל, וזה ממש התיש אותי. כשנסעתי למחרת לצבא, בא לפה חבר בערב ועשה מחפה שלנו ואסף אותי ונסענו לבסיס שאנחנו מתחיילים שם, וכבר הרגשתי יותר טוב. הרגשתי ביום הראשון הרגשתי כמעט באופוריה, כאילו הרגשתי מאוד מאוד טוב, והרגשתי כאילו זה ריפא אותי לחלוטין. זה היה תמים קצת לחשוב, כי כבר בבוקר של המחרת קמתי מסיוטים איומים ועם תחושה של שיש חבלים כאילו סביבי ודופק מועץ ואדרנלין וממש כזה מצוקה כזאת גדולה שלא קשורה למציאות עצמה של אותו רגע, ואז דאון כזה, מצב רוח כאילו לא כל כך טוב, ושוב במחשבות על אנשים, על התחילו כל מיני תכנים שאחר כך ליוו אותי לאיזו תקופה, כאילו תחושת אשמה מסוימת, המון המון ויז'נים כאלה של מה היה קורה אחרת, כאילו איך דברים יכולו לקרות אחרת בקטע לא טוב. כלומר, אני מסתכל על הדלת, כאילו מדמיין כזה את הדלת והיא נפרצת, מפוצצים את הדלת ונכנסים אל עולם המד. אני מדמיין, לפעמים אני יוצא עם צור הקטן שלנו לשדות כשהוא לא ישן טוב בלילה, יש לו סיבוב באוטו. אז מה היה קורה אם הייתי בסיבוב כזה וזה היה מתחיל והיה קורה? מה קורה אם זה לא היה בשבת? וברית הייתה כבר יוצאת לעבודה. וכל אחד מהתרחישים האלה הוא נגמר הרבה הרבה פחות טוב בדמיון שלי, וכאילו, והמוח שלי לא נתן לי מנוחה כאילו מהתכנים האלה. ואז זה ליווה אותי כאילו בערך שבועיים, עד שביקשתי
עד שביקשתי עזרה, כאילו דיברתי עם, עם מישהי ש... שהיא המטפלת הזוגית שלנו, יש לנו, אנחנו בטיפול זוגי עושים לפעמים, אז היא מאוד מאוד עזרה לי, כאילו היא, היא כבר בשיחה הראשונה, היא איכשהו פשוט הרגשתי כאילו נקזה לי איזה, איזה לחץ שהיה לי באיזשהו מקום, והיא כאילו סוג של ניסחה את זה מחדש, אני לא בטוח מה, מה, מה עשתה, היא עזרה לי לשים לב לכל מיני פרטים מסוימים ש, שפשוט כאילו נתנה לי לספר את הסיפור, ואז, ואז הוליכה אותי כאילו מחדש בתוך הסיפור הזה. זה היה, זה היה מאוד, זה, זה, זה אולי הדבר הכי מרכזי שאני חושב ש, ששינה עבורי את, ה, את המצב, כי באמת הרגשתי יותר טוב מאז, ואז עוד כמה, עוד כמה שיחות עזרו עוד, אבל זה היה איזשהו דבר מרכזי. אז אני כרגע במילואים, עדיין, וברית כאן עם, עם הילדות והילדים, צור והבנות, ויש הרבה אנשים שמגיעים לבקר ולעזור, גם המשפחה, גם חברים, כל מיני, גם אנשי משמר העמק עוזרים המון, ו, ובכלל, המערך פה הוא כאילו, הוא עוטף, ו, וזה עוזר. אני קצת מתמודד עדיין עם, עם, כאילו, עם, עם, עם הסטרס שהוא, שהוא מקשה של להיות שם, ועוד כל מיני דברים. אני רוצה להגיד לך שאני שמעתי את הסיפור, שמעתי עדויות אחרות מאנשים בקיבוץ, ואני שומעת את עוצמת החוויה שהיא שונה ממה שאני שמעתי קודם, אני אבל שומעת הרבה מאוד כוח ועוצמה שלך, והיכולת שלך לעשות ולהוביל את המשפחה, אתה באמת היית, היית ממש כמו אריה שהגן על, על הלהקה שלו. זה ממש מרשים, אני חייבת להגיד אבישי, אני לא מכירה אותך ואני אומרת, וואו, אפשר לסמוך עליך. הבחירות שעשית, המעשים שעשית. אני שומעת ואני בתור אימא לילדים, אני אומרת, וואו, זה פשוט מעורר השראה. ואני מאוד סקרנית לדעת כרגע, ככה, ואני אשמח גם שאתם תעזרו, איך ילדים כרגע, אחרי כזאת חוויה, מה ילדים עושים? איך אתם כמשפחה מצליחים? כי אני אומרת, אני מנסה לחשוב על הילדים הפרטיים שלי, ואיך להיות כל כך הרבה זמן, ונשמע לי שגם הם, לא רק אתה אמיץ, וצלחת לעשות, אלא גם המשפחה שלך מאוד מאוד חזקה. ארבעה ילדים, מה, איך? זה, אתה יודע, אני מנסה להגיד, איזה עוצמות יש לכם בתור משפחה צעירה? לעמוד בתוך זה. אשתי היא מתחום של, של טיפול. היא עובדת בתור, נקרא, קצינת מען במשטרה, היא כמו קבנית כאילו במשטרה. אז היא מאוד מאוד מיינדד לנושא הנפשי. בהרבה מקרים אחרים זה היה קצת, זה היה בזה קצת התנגשות. כאילו ביני לבינה, שהיא מאוד מאוד מתייחסת לנושא הנפשי, ואני ממש מבקש רגע לשמור על, על הפיזי, וזה התנגש. פה זה איכשהו, כאילו, איכשהו נכנס לאיזו הרמוניה. אולי בגלל שהפיזי היה מספיק עוצמתי כדי לחדור לתוך ה, כאילו, לתוך העיסוק שלה אז אפשר היה ללכת לאיזה מין שביל אמצע כזה שבו אנחנו בשני המקומות, וצריך גם להגיד, עומרי שהיה איתנו, החבר הזה, הוא גם עזר מאוד לחוויה של הילדים. הוא פשוט כאילו העסיק אותם, דיבר איתם, כאילו, הוא היה עוד עורק כאילו בתוך הסיטואציה הזאת בעצם, כאילו עוד מבוגר שאפשר להישען עליו. ואז בעצם יצא מצב שבתוך כל זה, אני לא יודע להגיד בוודאות שהילדים הבינו בכלל מה קורה. הייתה נקודה אחת שנגב שאלה, היה צרור מאוד מאוד ארוך של, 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 של קלצ'ניקוב בחוץ, ואז נגב שאלה, אבא, מה זה המסוק הזה? אז אמרתי לה, זה סתם, זה מסוק אף בשמיים. זה היה מאוד מאוד ברור שזה לא, אבל בעולם שלה אין לה את הנתון הזה של איך נשמע כאילו צרור ירי בקלצ'ניקוב, זה אפילו לא,
לא יודע לחבר את זה לכלום. לאחרונה, כאן, גם כנראה בעקבות שיחות עם ילדים אחרים, וגם אולי בגלל שחלק מהדברים האלה באים צפים באיזה איחור, אז היא גם שאלה, ממש לפני יומיים, בפעם הראשונה היא שאלה למה חסמנו את הדלת של הממד באותו יום, זה בערך חודש אחרי, כאילו פתאום נזכרה בזה. וכשלא הייתי, ועוד לא הגעתי לרענון, אז היא שאלה אם נהרגתי. אבל אני לא יודע אם היא מבינה מה זה אפילו נהרגתי. היא כנראה שמעה שיש פה הורים שנהרגו, וילדים שההורים שלהם נהרגו, אז היא שאלה אם זה גם איתנו. אבל הם כרגע בסדר. הם בתוך ברית מאוד מתאמצת לייצר עבורם שגרה. כאילו, במקום הזה, אחד האתגרים, מה שלדעתי הרבה אנשים פשוט גם לא מתעסקים בו כל כך, באופן טבעי, זה כאילו לייצר איזושהי שגרה. יש פה המון המון אפנינג, המון המון, כאילו מחלקים פה המון המון צ'ופרים וממתקים. אז ברית מאוד מנסה. נראה לי שזה גם עוזר להם. הם בסדר, הם בסך הכל נראים בסדר. ברית אומרת שהיא בסדר גם, אני לא יודע איך, אבל היא לא נראה לי שנעזרה באף אחד ולא איבדה את זה בצורה מסודרת. ניסתה להסביר לי שיש לה כל מיני מנגלונים שעוזרים להם, כאילו, אז היא אומרת שהיא בסדר. נשמע, אני חושבת שהמנגנון המרכזי שאני משמיעה ככה לא מקצועית, אני לא אשת מקצוע, אתה יכול לאשר, העשייה הרבה שעשית, זה המנגנון אולי, נכון? אני אישית יצאתי משם בתחושה כאילו לא טובה, שלא עשיתי מספיק. קודם כל היו אנשים שנלחמו בחוץ, ואני הייתי בממד, זה היה לי קשה. זה לא בחירה של אותו רגע, אבל לאורך שנים יכולתי ליצור מציאות אחרת שהייתה מובילה לנקודה הזאת ושמה אותי במקום אולי אחר. הייתה את הנקודה הזאת שאני החלטתי שזה הרבה יותר, שזה הדרך הנכונה לצאת עם המחבלים אצלנו בבית, זה לברוח מהחלון. זה רדף אותי המון זמן, המחשבה שיש מצב שהייתי מתעקש על זה, וכאילו גורם לכל המשפחה שלי לרוץ לידי המחבלים. ויש כל מיני דברים, כלומר אני לא מרגיש כזה שכאילו העסק, שהאירוע הזה היה באמת באמת הכי טוב שאפשר. אני מבין שזה אולי לפעמים נשמע ככה וזה, אבל משהו פנימי כאילו כבר דואג לשבש לי את התחושת, לצאת מזה בתחושת כאילו, לא יודע למה. יש את השאלות? אתה על העבר הרחוק, מה שגדלת בקריית שמונה? כן. אם זה קשור, איכשהו מתחבר לך לסיפור הזה, או שגדלת בגלל כבר של אחרי תקופת הקטיושות? חוויתי את הנושא של הקטיושות, דווקא די בעוצמות. זה נחרט לי בתור ילד, בתור משהו שבסוף היה לו משמעויות חיוביות כילד, לפחות כמו המשמעויות השליליות שלו. כי בתור ילד, אז קטיושת זה אומר שלפחות מתחילים בלישון ביחד כל המשפחה במקלט, או מאוחר יותר שנים אחר כך שעברנו לבית עם ממד, אז בממד זה כבר כאילו איזשהו סוג של דבר מאוד נעים ומיוחד וכאילו מרגש לילד. ואז גם היינו הרבה פעמים עוזבים את קריית שמונה ועוברים לגור באיזשהו או אצל משפחה או באיזה בית מלון או משהו כזה. וזה היה עוד מרכיב שמאוד מאוד חיבר לי את זה לדברים חיוביים. אז קטיושות כאילו בהתחלה התפסו אצלי כמשהו שהוא לא רק שלילי. זה היה גם קצת אחרת, איך שדברים התנהלו, אז לא היה צבע אדום, לא היה מיירטים. אז זה היה כזה, היה קצת קשה להבחין מה זה בום של קטיושה, מה זה בום עם בום אלכוהולי, מה זה בום של ארטילריה שלנו. ושאלה שנייה שרציתי לשאול אותך, האם, זאת אומרת,
למה אתה מרגיש בנוח לדבר איתנו? למה חשוב לך אז אני פשוט כששמעתי שזה קורה אז ממש מהקריאה של ההודעה הרגשתי שאני ממש מבין את הצורך בזה שזה חשוב שזה יעשה אני רוצה שהאירוע הזה כאילו שהוא ידגם כאילו באופן כמה שיותר מלא ושאפשר יהיה ללמוד אותו, את כל ההיבטים שלו. אני מבין שזה סוג של, שזה משהו היסטורי, והיה לי חשוב, כאילו לתרום מה שאני יכול, לזה שהוא יתועד, שיהיה את החומר הזה. הייתי בחוסר אונים מאוד גדול. והדבר היחיד שהרגשתי שאולי הוא נכס שאני עוד יכול כאילו לאסוף זה מידע. כי כבר שום דבר שאין לי, אני לא אצליח להשיג עכשיו במקום הזה. ולדעת יותר הרגשתי שפשוט יכול לתרום ליכולת שלי לחלץ כאילו מהסיטואציה הזאת.